יאללה, תהיה גדול, נו. הופ. ברני, ברני, ברני. ברני. Nem ugrálni való. Ez csendes. Szerelmes kell. Ebben ez csak ugrálós. Láttad a filmat, de volt? Én megint, hogy látta, hogy az ettől volt. חושב שאני אתעסק עם זה, מירה. כל זה מלך. מה קורה, דוכי? אתה מתרגש לקראת החתונה? איך? זה מצולם, זה וידאו, אתה מתרגש? כן. מה אתה אומר? כל יום שבת. בעזרת השם. לא בטוח שדעת למוד. וואו, רק אתם... שרפת את זה? מה שרפת? איפה שרפת? פחם, תסתכל. ככה מכינים, ככה. הוא לא יודע להכין. הוא מוכר, מה קרה? מה היה מתחרגן? לפני 10 שנים שעזבתי אותך, אני זוכר אותך בדיוק אותו דבר. ככה. כזה שחיף. שחיף? אבל בטח יש לך בולבול גדול. כשבולבול אני אצא לך אותה לא חותם. אני אצא לך אותה לא חותם, מקבל גיוון. מי לא יוצא כזה ענק? לך לא יוצא כזה ענק, לדודו לא? הוא ואלמוג יכולים להפתיע. אלמוג גם לא, כל מי שלזה יש לו בולבול גדול. כשהיינו תאים אני ואלמוג היינו רצים ערומים בבית, אלמוג היה מתלהב. היה לו קטן.